שוב על הרגל שמאל, ממקום הזה לקחת, לסבב שמאלה, ושוב לשים לאותו מקום. לקחת ממקום הזה, להעמיד ולשים. תראי, כפרדות. עוד פעם, מוסיף וסיבוב במקום. בבקשה, קדימה, ואחורה, ולהסתובב במקום. ובאותו זמן, יד שמאל קדימה, ובמקום ולקחת. זה עוזר לשיווי משקל. בבקשה עוד פעם. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יד שמאל, בבקשה יד שמאל. 2, 3, 4, יד שמאל. ולקחת. יש מוכנים, כן? כן. אבל זה לא רק קטע הזה. אנחנו צריכים לכבד עם הקטע סיבוב הגדול. אתם זוכרים משהו כזה? כן? יופי. שימו לב. תבדיקו עוד פעם. מתחילים בסיס. יש חצי בסיבוב. יד שמאל למתוח משם, לעזור לגוף לבנות, ולקחת מרפק, ולקחת גוף מאחורה. יופי. עכשיו, קדימה ואחורה לעבור. לאותו כיוון, על אותו קו, להתקדם משם להמשיך, על הרגל ימין. לאותו כיוון לאן אנחנו זזים, לאותו כיוון, לאותו קו, על אותו קו, נשים. עכשיו, להחזיר משקל לרגל ימין, איפה יהיה עכשיו, עם המגע על הרצפה, ורק 90 מעלות סיבוב. ורגל שמאל נשארת, בלי משקל מאחורה. יש? בבקשה, על ההרגע, ו... 1, 2, אליי, מאמי, חצי, ולקבל, תודה, אני מסתיים. עוד פעם, בבקשה, שימו לב. וקדימה, וסיבוב אליי, לכאן חצי, לשם. ועכשיו ריכוז, ולהתקדם, אם פנים אליי, לא, יופי. בלי הפסקה פעמיים, בבקשה. עכשיו זה קטע האחרון בתרגיל הזה, נכון? תרגיל לקואורדינציה, תרגיל לקצב, תרגיל לגוף שלנו. וקדימה, ואחורה, ולמתוח יד, לקחת יד, וקדימה, ואחורה, ולסבב, אגן. אגן לסבב הרבה, כן, יופי, וקדימה. וסיבוב ימינה, בסדר? פעם אחת תסתכלו, אחרי זה מתחילים יחד עם המוזיקה.
מספיק. מתחת ליד. מתחת ליד. על היד. עכשיו. אם אתם יכולים לחבר עכשיו את התמונה במוח שלכם
לא לרקוד, לא ללמוד, ללמד לתלמידים שלכם. רון, ראש שלך זה מורה. הייתם תלמידים, אתה צריך ללמד לתלמידים. כל אחד. מה הראש שלך? תלמידים, ילדיים, רגליים, כתפיים, איזה תלמידים שלך? איזה מורה? בבקשה, שימו לב. אתם עוד בנפרד תבדקו עוד פעם, בלי הפסקות. אחרי זה בזוגות כולם. מצב בידיים שלנו הוא זמני. בסך הכל אנחנו צריכים לעמוד, אבל היום עוד לא כל כך מוכנים לזה לעשות יפה, בגלל זה קצת פשוט קשר. 1, 2, 3. צ'ה-צ'ה. 1, 2, 3, צ'ה-צ'ה. 1, 2, 3. Cha-cha, 1, 2, 3, cha-cha, 1, 2, 3, cha-cha, 1, 2, 3, cha-cha, 1, 2, 3, cha-cha, 1, 2, cha-cha, 1, עם המוזיקה? לא עם המוזיקה, עם הקצב. עם הקצב. אחרי זה. עוד עם הקצב. מוכנים. לא מרפקים פה, מרפקים כאן, זה מסדרון של העמד, זה מסדרון של העמד סנטורי שלנו, פה, אחד לשני, 1, 2, 1, 2, 3, Head to head. Head to head. Pull up. Caminando. התחלה, ידיים, בדיקות, קשר. הסוף, קצת בריכוס יותר, בבקשה. קצת יותר בריכוס. שורה של היריקה. מתחת יד שמאל, גם לכאן, גם לפה, גם אני. אותה יד, לא צריך להחליף, אין החלפות בידיים, בסדר? שימו לב. 1, 2, 1, 2, אל תסתכלו למטה, מה שם כתוב? אני עקומה, כן, נכון. יפה מהריגום. כתפיים נמוך, סנטר יושב למעלה, לא למטה. להרגיש קצת עמוד השדרה לכל הקצב, חבר'ה. לא עם הרגל אז להתחיל, עם הקוף להביא כל עמוד השדרה לטיימינג של הקצב שלנו, כן? ממקום למקום, להרגיש את זה. בבקשה מחר.
жвачка. שימו לב. חברים. עכשיו, לא רק קייסים, גם מוזיקה, נכון? עם התזמורת. 1, 2, 3, צ'ה-צ'ה, 1, 2, 3, צ'ה-צ'ה, 1, 2, 3. יש אוקיי? 2, 3, צ'ה-צ'ה, 1, 2, 3. בנות, בימינה גם, מתחת אותה יד, לא להפריד ידיים, התחלה, ב. תרגיל לסגנון טנגו, ויש שם של התרגיל הזה, ואנחנו נתנו את השם, מה השם? טנגו פאסה. למה זה ככה? יש משהו מפסדות שזמן קצת בגלל זה. שימו לב, לי קפה יותר. פרסון, להתגלגל, להגיע עד הסוף צעק, לקבל. להתגלגל, להגיע עד הסוף צעד ולספור לקחת. לקבל ברגל ימין. דרך האצבעות, להתגלגל עד הסוף לקחת רגל. לקבל ברגל ימין, אבל פלוס לסבב הגב. ולשים יד שמאל לבד הזוג על הצד שלה על העקב. רונצ'יק? כן. על העקב, טוב יופי. ולשחרר. להיכפף ברגל ימין, ישר להתגלגל. ובזמן שאנחנו צריכים להגיע עד הסוף צעד, עם הרגל שקולטת משקל רגל שמאל, לסבב אגן ימינה, ככה. ונשארים על הרגל שמאל, איפה יש מצב. טרקסליין אומרים ברגל ימין. יופי.
לעשות סימן ולמנות סיבוב, ובאותו זמן הוליכה לעצמו. הצידה אנחנו עוברים. אתם נשארים. הצידה ככה לזוז, שעמוד השדרה צריך להגיע עד המקום הזה. ולסגור. לא עם הרגל ללכת, עם להביא כל העמוד השדרה. בסדר? בבקשה, עומדים, הצידה ולסגור. ושוב להתחלה, להיגבר. And slow, and the quick, and the quick, and the quick, and the quick. Point, point. And slow, and pause. Pause, ו. one, עצור, פנים מול פנים. הפעם זה בסוף, תסתכלו על הזוזות. נפרדים. הראשון, השני, פנים מול פנים, ורק בקצב הרביעי לקבל זוג ולקבל שם עוד פוזישן. יש. וצעד שני, שלישי. עכשיו צריך לפנות על הרגל שמאל ולחזור למקום שלנו בעיגול בצד שמאלי. בצד שמאלי בעיגול הולכים שלושה צעדים. הוואן, אנסר, סטופ, לפנות. שוב בעיגול בצד ימני הולכים בעיגול. בצד ימני הולכים בעיגול. לפנות ובצד שמאלי. ולעבור לזו. מפריקים הצידה למתוח. כל שיקרו זה לא תגיד. פה, כן, יופי. והולכים, להיכפף וסלואו. ולסגור. להיכפף and slow ולסגור. נשאר לי. לי, קטע שדרך הקטע הזה צריך לחפש סוף. סוף. את התרגיל בהתחלה. כן, סיבוב. לי, סיבוב. צעד הראשון. צעד השני על האותו קו. צעד השלישי פנים מול פנים ולבנות קשר. וצעד אחרון, או קצב אחרון, מכפף מההתחלה. וזה ברור כמובן. אתם יכולים לבנות בגבול עכשיו עם האותו מרחק בין הכל הזוגות, כן. שימו לב. אנחנו ממילא כקרא. פה. 1, 2, 3, 4. Pause. ו. פנים מול פנים. וצד ימני, צד שמאלי. Lepo minat בעיגול. לין, התחלה, ו. ו. מההתחלה, אני אתן כך, מההתחלה. חבר'ה, הכל בסדר, אל תתנדו. אתם בדרך. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. פנים מול פנים, בצד שמאלי, צעד שני שלישי. צעד שני שלישי, צעד שני שלישי, זוג, מובילה, סלואו ולסגור, סלואו וסיבוב, לי, 1, 2, 3, 4, הסלואו, לסגור, תראה כך שכבר להדגיש צעדים לבנות, לגבר ולזוז, לגבר, קודם לגבר
אחרת. פנים מול פנים, יד שמאל מתקשר, 1, 2, 3, 1, כל קדימה שם וקדימה פה, לא אחורה. סלואו, ולסגור, סלואו, וסיבוב, התחלה, סלואו, ולסגור, שתי נקודות, סלואו, סלואו, 1, 2, 3, 4, סלואו. מלמעלה למטה תמיד. אנחנו צריכים לאסוף את האנרגיה ולתת כיוון חדש. ככה אנחנו הולכים ברחוב. מי עומד ומחזיק חזק עם השרירים את הגוף שלו ורגל בבידוד והולך עם הרגל בלי משקל? אתם יודעים שבפעם לא נכון נכון? לשחרר את כל השרירים שרירים חופשיים, אבל בטונוס. ואתם צריכים, תבדקו בבקשה, תרגיל לסגנון, אנחנו באירוע רבים, מה הסגנון שלך? ואלס אנגלי, נכון. או סלואו ואלס, גם יפה. סלואו ואלס או ואלס אנגלי, זה אותו סגנון. לכפף ברגל שמאל, ואם אתם זוכרים, זה מיד לאט, מיד לאט. למטה, להתגלגל ולהתעכבים, כן, ואחורה ולקצבאות, לעלות על האצבעות. בבקשה, and 1, and 2, and 3, and 1, and 2, and 3, and 1, and 2, and 3, and 1, and 2, and 3. מכאן אנחנו ממשיכים להגיד צ'אנג', כן, צ'אנג' של הרגל ימין, צ'אנג' של הרגל שמאל. כמה השם של הקטעים האלה. בבקשה, שימו לב, אבל אותו סגנון, להיכפף, להתגלגל ולעלות. להיכפף, להתגלגל ולעלות. להיכפף, להתגלגל ולעלות. ושום אותו דבר. 4 פעמים עושים קטע הזה, כן? ואחורה. ואנחנו רקדנו, רבוע היה בהתחלה נצ'רל, כן? עכשיו רבס, נכון, רבס. רבוע רבס. תשימו. רגל, שמאל, סליחה, לקחת משקל. כן, יופי. אחורה ולמעלה. קדימה ולמעלה. אחורה ולמעלה. קדימה ולמעלה. אנחנו צריכים עכשיו לחזור למקומות שלנו. נכון. תודה רבה. אתה עוזר לי טוב מאוד. שימו לב, לרדת, להתגלגל, לעלות. לרדת, להתגלגל, לעלות. לרדת, להתגלגל, לעלות. לרדת, להתגלגל. עכשיו, בהמשך אנחנו לא צריכים לזוז הצידה. מה שאמר, בבקשה? רק קדימה. ושל הקטע הזה, שביל. בבקשה, שימו לב, לי גם על אותו סגנון. מיד ויד. בבקשה. לגפף ולמטה, למעלה, למעלה. למטה, למעלה, למעלה. למטה להתגלגל, למטה. ומטרה שלנו להביא גוף יפה, לבנות את העמידה, להרגיש עמוד השדרה המקום שלו, הגב המקום שלו, כתפיים לנו, צנתר למעלה, וזה הכל להביא ברגליים, אבל בלי שרירים דפוסים. בבקשה, אותו דבר, אבל אנחנו צריכים לכל הצעד, טיפה לסבב הגל לימינה. צעד לסבב, עוד צעד לסבב, בלי יותר.
בבקשה, על הרגל ימין לרדת, ודרך השמאל להתגלגל אחורה. ולבנות סיבוב. עכשיו אותו דבר שמההתחלה, אבל על כיוון נגדי. על הרגל שמאל, בבקשה, על הרגל. מתכופף ברגל שמאל, בשיטה. שלום עד כאן? יופי. והרב שנייה, איזה רגל עם המשקל? וכוסה. איזה רגל עם המשקל? שמאל, כן. וקדימה, ולסגור. ואחורה, ולסגור. ברור כזה. ועוד הפעם זה פעם השנייה. עם המוזיקה. אני מבקש לקחת מקום יותר מרחק יותר, שלא מוכרים לך בשביל. בסדר, בסדר. אל תתקלו. שימו לב. אתה מוכן? אתה לא רוצה להתקלו. תבדיקו את העמידה, אנרגיה של הכבוד לרגליים, רבץ, ידיים הצידה. עכשיו שביל, הצידה לא צריך. שביל עם הסיבוב. שוב הדוקטה.
יכולים להתקדם, מסתכלים במטרה, אבל זמן צריך להגיע, ואנחנו בטוחים באמריקה, ואני חושב שרק בהצלחה לילדים וסבלנות להורים. כן? תמנו ישר, עם הפנים אלינו. אני מבקש עכשיו, היום בעולם שלנו היה קהל, להורים שלכם, בבקשה עם הפנים להורים שלכם, וכדאי לקהל, כן, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. לא, מכאן, ישבתם, ו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, למורים. עכשיו כפיים, דני, כל יום אתה צריך, ואתה הראשון. לא שאימא, היום עבדתי את הטוב, איך צריך, לחשב, ככה צריך, תמיד.